שום דבר שאני אגיד פה לא ישנה את העובדה שהישראלים שבורים. אנחנו שבורים, אנחנו אומה שבורה, וזה בא לידי ביטוי בהמון המון מובנים, וכולנו מסתובבים עם פצע פתוח. משהו מאוד מאוד עמוק בחוויית הביטחון הקיומי, נסדק, נשבר, התרסק. האם אנחנו חסרי אונים מול זה? זאת שאלה. אבל לעצם החתירה לשינוי יש משמעות. אם אתה ממשיך לחתור לשינוי, גם אם לא תשיג אותו בזמן שלך, בעולם שלך, אתה יכול להחזיק את התקווה שעבור הילדים יהיה אחרת. ברוכות וברוכים הבאים להסכת קשה להאמין. סדרת מפגשים עם הישראלים והישראליות שאחרי ה7 באוקטובר התנפצו להם האמונות. וכן, זה כנראה משפט שאפשר להגיד על רבים מאיתנו. שלום מיכל. היי אפרת. מיכל ניובורן, פסיכולוגית קלינית ומדריכה בכירה, בשני העשורים האחרונים מטפלת וגם מכשירה אנשי מקצוע לטיפול בנפגעי טראומות, מלחמה, טרור, אלימות מינית. מעבר לעבודה הטיפולית, מיכל את קב"נית במילואים וראש המערך הקליני ביחידת ליבה בצה"ל, ומייסדת שותפה ומנהלת מערך השירותים הקליניים של עמותת 7 פלוס, מעגלים של תקווה, שמנגישה טיפול נפשי מקצועי לנפגעי ונפגעות פוסט-טראומה מה7 באוקטובר. אכן. אפשר להגיד שאת פוסט-טראומה זה הדבר. מידל ניים, כן. כן. אז את יודעת, אנחנו פה בהסכת על משברי אמונה, ואולי השאלה הראשונה המתבקשת היא, למה את פה בעצם? מה הקשר בין פוסט-טראומה למשברי אמונה? שאלה מצוינת. פוסט-טראומה זה נושא שיש עליו לאחרונה המון מודעות, בטח סביב אנשי צבא, ויש בפוסט-טראומה המון מרכיבים שקשורים לפחד של האדם, ממצבים של מוות, פגיעה פיזית בו בעצמו, באנשים אחרים. ככה אנחנו לפחות מכירים את זה. המרכיב העמוק כן קשור לאיזשהו שבר אמונה ואמון. שבר אמונה שלי בעצמי, ושבר ביני לבין האחרים. לכן המון פעמים אנחנו נראה אנשים פוסט-טראומטיים מתרחקים גם מאנשים אחרים סביבם, כולל מאנשים שהיו עבורם משענת בטוחה, וגם מתרחקים לאט לאט מעצמם. חלק מזה קשור למנגנון של הרצון המאוד מאוד טבעי לברוח מדברים קשים שעברתי, שאני לא רוצה לפגוש אותם ולא רוצה לפגוש את מה שהם מעוררים בי. וחלק מזה קשור גם לקריסה של האמונות שהיו לי לפני הטראומה. זה קשור לאמונות שלי בעצמי, לאמונות שלי בבני אדם אחרים, למערכת הערכים שלי. אז בהמון מובנים פוסט-טראומה היא משבר אמונה לכל דבר. זה לא אינטואיטיבי וזה בכלל לא טריוויאלי להסתכל על זה ככה, כי כמו שאמרת, אנחנו רגילים לחשוב שטראומה, פוסט-טראומה מתפתחת אחרי הטראומה, והטראומה היא בדרך כלל אירוע קשה, אובייקטיבית, שנורא אפשר להבין למה מתפתחת שם, למה מתפתחות תופעות של פוסט-טראומה, אבל לפעמים בתוך האירוע המאוד מאוד קשה הזה, או אפילו בלי אירוע מאוד מאוד קשה, יש איזשהו שבר שאת אומרת שהוא יותר רוחני, והדבר הזה כשלעצמו הוא סוג של טראומה. לגמרי. בעצם אם אנחנו חושבים מה זה אמונה, אמונה זה איזשהו אזור בתוך הנפש שלנו, הרוח שלנו, תלוי את מי אנחנו שואלים, זה המרחב שבו יש לנו זיקה למשהו שהוא מעבר לעצמנו, למשהו גדול מאיתנו. זה יכול להיות הזיקה והקשר שלנו לאנשים אחרים, או לרעיונות, לערכים, למערכת, לארגון. זה המקום שבו יש אמונה. אמונה היא אף פעם לא קשורה לאדם רק עם עצמו כיחידה נפרדת. ומה שהרבה פעמים קורה בפוסט-טראומה, וספציפית נדבר על טראומה שהיא מעשה ידי אדם, כן, לא נגיד איזשהו אסון טבע, זה שיש טלטלה מאוד עמוקה במרחב הזה. משהו מנתק את האדם מהזיקות שמחברות אותו לדברים שהם מעבר לעצמו. והניתוק של הזיקה הזאת, זה הדבר, כאילו, שם המשבר אמונה, ושם את אומרת, זה גם המקום של הטראומה. ממש. זאת אומרת, אני לא מגדירה את כל ההפרעה הפוסט-טראומטית חלילה כמשבר אמונה, ויש בה מרכיבים ביולוגיים ומרכיבים של חרדה, ומרכיבים שאנחנו יודעים איך להתמודד איתם בטיפול, מה שנקרא מבוסס ראיות, שמגיע לתוצאות טובות. לא הייתי רוצה לעורר איזשהו רושם שזה תמיד חייב להיות קשור לרוח או לאמונה, אפשר לעזור לאנשים גם בדברים מאוד מאוד פשוטים, אחרי טראומה. אבל המרחב הזה של האמונה הוא מרחב מאוד מעניין,
שאסור לפסיכולוגיה להזניח אותו. זה בעצם החלק של הרוח שגם חוטף מכה אדירה בטראומה. לא רק הנפש ולא רק הגוף מטלטלים, הפציעה היא גם ברוח. בואו ננסה קצת יותר לפרוט את זה לאיזה סוג של אמונות שנשברות יכולות לייצר את הטראומה הזאת, או איזה כאילו איך מתבטא השבר. כן, אמונה במה? אז אמונה קלאסית, כשאנחנו מדברים על אמונה, אנחנו מדברים על אמונה באלוהים, והיא חלק מהסיפור הזה, ויכולה להתבטא בפועל בזה שאנשים חוזרים מאיזשהו אירוע טראומטי, והאמונה הדתית שלהם מתערערת. אבל זה מקרה פרטי של משהו הרבה יותר רחב. כי בעצם אחד הדברים שמחזיקים את הרוח שלנו, ומחזיקים את תחושת המשמעות שיש לנו בחיים, זה אמונה שלנו באיזה שהם, גם קודם כל בבני אדם, אם זה בבני אדם מסוימים, ואולי אפילו בבני האדם כבני האדם, באנושיות. בדיוק. ואמונה באיזושהי מערכת ערכים שמנחה אותנו, שהיא כמו העמוד שדרה רוחני שלנו. כאילו יש עמוד שדרה לנפש, לגוף וגם לרוח. איזשהו מצפן פנימי, שגם אם הוא מתומלל לנו וגם אם הוא לא מתומלל לנו, לאורו אנחנו פועלים בעצם. נותן לנו תחושת משמעות. משברי אמונה בעקבות טראומה עושים משהו לעמוד השדרה הזה. הם מטלטלים אותו, פוצעים אותו, ולפעמים האדם ממש מתנתק ממנו ברמה שהוא לא מכיר את עצמו. אחת הדרכים לדעת שמישהו סובל משבר אמונה, זה שהוא מספר לנו שהוא לא אותו אדם. זה משפט שאנחנו שומעים מהרבה חיילים שחוזרים מהקרב, נכון? או מאנשים שעברו איזה אירוע מטלטל. אני לא אותו אדם, או אפילו ישראלי פשוט. אני מאז 7 באוקטובר לא אותו אדם. מה הכוונה? הרי כשהוא אומר אותו אדם, הוא לא מדבר רק על ההתנהגות שלו. הוא מדבר על איזשהו משהו עמוק, איזשהו תחושת סנס קוהרנטית כזאת לגבי מי הוא. אצלי לפחות זה מעורר המון הזדהות. זאת אומרת, יש באמת איזושהי תחושה שמאז 7 באוקטובר, אנחנו, לא אותם אנשים, כבני אדם, כישראלים, כיהודים, אני לא יודעת מה. אני חושבת אולי הדבר הבסיסי ביותר שנשבר זה מה שהתחלתי איתו, האמונה הזאת באיזושהי אנושיות. כאילו שיש איזה סטנדרט של בני אדם שבאמת התנפץ. אני מאוד מתחברת לזה. הייתי מחלקת רק בשביל הצורך הדידקטי את משברי האמונה ל3 חלקים נגיד. משבר אמונה בעצמי, באיזה אדם אני, משבר אמונה בבני האדם, במי הם בני האדם, מה זה האנושות, ומשבר אמונה במערכת. והמערכת יכולה להיות ההורים שלי, המפקדים שלי, הממשלה שלי, לא משנה מה, הארגון שבתוכו אני חי. אלה אולי 3 קטגוריות שסובלות פציעה. עכשיו, כשאנחנו מדברים על 7 באוקטובר, על משהו שאולי כל ישראלי יכול להזדהות איתו, אנחנו מדברים על זה שפגשנו ברוע אנושי צרוף. במופעים של סדיזם, של אכזריות, של רצון למחוק, זה זעזע הרבה אנשים. אז אם אנחנו מדברים על אנשי שמאל עם איזושהי, נגיד פנטזיה, פעם לא הייתי קוראת לזה פנטזיה, זה מבטא גם אמונה, בדיוק, כן. אמונה, שיהיה פה שלום שכולנו רוצים בטוב, לא כולם מאמינים בזה שוב, וזאת איזושהי אמונה שלאורה הם חיו. אבל בכלל המשבר בא לידי ביטוי בשאלה מי הם בני האדם. האם בני האדם הם טובים מיסודם? האם בני האדם יכולים לספק לנו סביבה שבתוכה אנחנו נמצא מופעים של רכות, של אנושיות, של ביטחון, או לחלופין, אם נעשה את הפיצול הזה, בני אדם הם רעים, יש אכזריות וסבל בעולם, ומתחילות לעלות בי שאלות כמו, שווה בכלל לחיות פה? תשמעי, אחד הדברים שאת אומרת, אני פתאום נזכרת בשיחה שצילמו, מין שיחונת כזאת, או אפילו, לא יודעת אם זה הצולם, או שזה אולי תועד איפשהו, של טראמפ, עם אחד משורדי השבי שבאו לפגוש אותו, ושטראמפ שאל אותו, פגשת שם מבעים של אהבה, של חמלה, מישהו הציע לך איזה כוס מים, מישהו נתן לך חיבוק, וברגע הראשון אמרתי, וואו, איזו שאלה אינפנטילית, כאילו, איך אתה יכול לדבר על מבעים של אהבה במנהרות בעזה, אבל לאור מה שאת אומרת עכשיו, זה כאילו, את יודעת, זה נותן איזה צוהר לנפש, לא רק של טראמפ, אלא אני חושבת של אנשים הערביים בכלל, של, כאילו לא יכול להיות שגם בתוך הגיהנום שהיית לא פגשת איזה מימד של אנושיות, והתשובה הייתה לא. וזה מרסק, כן. זה מזעזע. היינו עוד לפני 7 באוקטובר באיזשהו מיזם התנדבותי הומניטרי באוקראינה, לפליטי המלחמה.
מי זה היינו? את יצאת? כן, האמת היא שאולי אני אגיד 7 פלוס מעגלים של תקווה, זאת עמותה שהקמתי ביחד עם חבר טוב שלמה אומן למען הנפגעים בישראל, ועם עוד צוות בכיר ומדהים של פסיכולוגיות שכולנו מתנדבים בדבר הזה, ויש לנו היום 600 מטפלים שקולטים גם נפגעים שאין להם דרך לקבל את הטיפול המתאים מהמוסדות הציבוריים, כי הם לא מוכרים, אבל היסודות של המערך הזה הונחו כבר באוקראינה, עוד בטרם המלחמה הזאת, כי נסענו להגיש סיוע הומניטרי, ומהר מאוד זה הפך להיות סיוע נפשי, ואחר כך הכשרה של מטפלים אוקראינים כדי לטפל בטראומה. באנו בתור מומחים מישראל, שיודעים איך להתמודד עם דברים, עד שחטפנו את זה פה. כן. אבל הייתה ילדה אחת, שהיא הייתה השראה שלי, אני מצטטת אותה כמעט בכל מקום. ילדה בת 9 יודעת אנגלית מעולה, ברחה עם אימא ואח שלה הקטן מאיזה בית בוער במזרח אוקראינה, והיא עבדה כמתרגמת גם מבחינת שפה בתוך המחנה פליטים, אבל בעיקר הסבירה לנו מה זאת הוויה של פליטות, מה עובר בן אדם שנאלץ לפגוש באיזו אכזריות כזו באמצע החיים ולברוח מהבית הבוער שלו, כמו אנשים בעוטף. אוקיי. ונעזרנו בה בהמון דברים משמעותיים, זה היה מפגש מאוד מכונן. לפני שהלכתי אמרתי לה, תקשיבי, את מורה ממש טובה, אני הולכת למקום שבו אין ילדות כמוך, ואני צריכה איזו עצה טובה לדעת איך אני פוגשת ילדות אחרות, מה אני אומרת להם, מה ייתן להם תקווה. ואז היא אומרת לי, והיא יודעת אנגלית מעולה, היא מתעמלת, היא אומרת לי, tell them to remember you. אוקיי? עכשיו, ברגע הראשון, אני כאילו אומרת, מה זה tell them to remember you? הם לא מכירים אותי, איך הם יכולים לזכור מישהו שהם עוד, איזה מין עצה זאת? ואני יודעת שהיא גאונה, ואני מבינה שהיא מספרת לי משהו עמוק. והאמת היא שמה שהיא התכוונה זה להגיד, תגידי להם שהם צריכים לזכור שיש גם אנשים, לא את ספציפית, אנשים כמוך. אנשים כמוך. אנשים שלא משנה איזה מופעי אכזריות ורוע הם פוגשים, הם באים ומושיטים יד למישהו. זה יעזור להם להגיע לשלב הבא. זה יעזור להם להאמין במשהו עד שהם יפגשו את האדם הטוב הבא. שזה מתקשר בדיוק למה שאת אומרת. כאילו אנשים מטבעם, ואנחנו רואים את זה גם בכתיבה בתוך אושוויץ, מחפשים איזשהו אדם שיעזור להם להאמין שבני האדם הם בכל זאת טובים. שיש איזושהי סיבה להאמין ולקוות שגם מופעים של טוב לב, שלום, שלווה, ביטחון, יכולים לשרור שוב בעולם אחרי מה שראינו. כשאנחנו לא מוצאים את הדבר הזה, אנחנו באמת עשויים לקרוס. לאנשים ציניים, או שאני אומר פסימיים, יותר קל בהיבט הזה? זאת שאלה ענקית. אני אענה עליה בכמה רמות. כשאנחנו מדברים רק על פוסט-טראומה בפני עצמה, ואנחנו מדברים לא על פציעה מוסרית כרגע, או על מופעים מאוד חמורים של אשמה, אז המחקר מצביע על זה, שמה שגורם לך להיות פגיע לפוסט-טראומה, כי המון אנשים עוברים טראומה, ורק מעטים מהם מפתחים פוסט-טראומה, מאותו אירוע אפילו. המחקר מצביע על זה שיש נוקשות בתפיסות שלך לגבי העולם, או לגבי עצמך, לא משנה לאיזה כיוון, אתה הופך להיות יותר פגיע. זאת אומרת, גם אנשים שתופסים את העולם כמקום נוראי, לא בטוח, מסוכן, כשיש להם אירוע טראומטי, זאת כאילו ההוכחה, אבל זה מרסק בהם משהו, כי זה היה מערך הגנה. וגם אנשים שתופסים את העולם בצורה נאיבית, כאילו העולם הוא מקום רק טוב, אני יכול להתמודד עם כל דבר, גם הם עשויים לקרוס. זאת אומרת שהנוקשות של התפיסות שלנו, ולא התוכן, זה מה שהופך אותנו לפגיעים. אם אנחנו מוכנים לשאול, להסתקרן, להתבונן, לנוע, להשתנות מהסביבה, אז יש לנו איזו הסתגלות, איזו גמישות בנפש, שמאפשרת לנו לשאת גם טראומות. תפיסה נוקשה, בין אם היא צינית ובין אם היא נאיבית, היא מסמלת משהו על זה שאנחנו מקובעים, נוקשים, וכנראה הופכים יותר פגיעים לאורך השנים. מעניין. אבל אם אני לוקחת את העניין שדיברת על ציפייה, כי הנושא של ציפייה, אמונה, תקווה, זה מושגים שהם מאוד ככה מעורבבים, קרובים. יש כתיבה של ויקטור פרנקל, שאולי רוב האנשים מכירים, על האדם מחפש משמעות, הכתיבה שהוא עשה בתוך מחנה אושוויץ, והוא שם מתאר שבפרק הזמן שהיה חולף, לדעתי בין חג המולד, משהו סביב החגים הנוצרים, הרבה אנשים היו מתים או מתאבדים. והוא התחיל לחקור את זה. חלק ממה שעזר לו זה להישאר נאמן למה שהוא עשה בחיים הקודמים.
ומה שהוא מתאר זה שאנשים שהייתה להם ציפייה שהמחנה ישוחרר עד חג המולד. לא משהו שהם עשו, אלא ציפייה למשהו שיקרה מבחוץ. הם האנשים שכשהגיע הרגע הזה, והציפייה לא התממשה. בדיוק. אז הם קרסו. או מתו כי המערכת החיסונית שלהם נחלשה לדעתו, או אפילו בחרו לקפוץ על הגדר. ולעומת זאת, תקווה אקטיבית, זאת אומרת לא תקווה למשהו שיגיע מבחוץ, אלא איזשהו חיבור שלי לאמונות שלי, לערכים שלי, וניסיון לפעול, לא רק להרהר, אלא לפעול בצורה אחראית בעולם כדי לממש את מה שחשוב לי, גם כשהתנאים מאוד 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 חריפים, זה איזשהו גורם חוסן, שאפשר לאנשים לשרוד את אושוויץ, או להבדיל לשרוד את הדברים שאנחנו מתמודדים איתם, לא רק לשרוד, לחיות. כי בעצם ברגע שאני עושה משהו אקטיבי, למען משהו שחשוב לי, זה קצת חוזר למה שאמרתי על אמונה, אני מאפשר לעצמי לצאת מהדבר הזה שהוא האדם המצומצם שסובל ושקוע בעצמו וחסר אונים מול כוחות גדולים. אני מחבר את עצמי למשהו יותר גדול, שהוא לרוב משהו אנושי, זה יכול להיות בני אדם ספציפיים או השקעה כללית באנושות, וזה בפני עצמו מאפשר לי לייצר יותר טוב בעולם, לייצר יותר אמונה. המעשים שלי מחוללים עוד תקווה ועוד עוצמה בתוכי. ולא רק תקווה, אני חושבת, אם דיברנו על זה שמשבר האמונה הספציפי הזה זה באנושיות, בטוב האדם, אז את בעצם אומרת שאם אני פועלת בצורה טובה, אז אני כאילו במעשים שלי מוכיחה שיש טוב בעולם, שיש אנושיות עדיין. בדיוק. זאת ההשראה מהילדה הזו שסיפרתי עליה באוקראינה, שהיא בעצם גרמה לי להבין משהו שידעתי קודם, אבל מאוד מאוד לדייק אותו לעצמי, שלא משנה מול איזה כוחות אכזריים גדולים שגורמים לחוסר אונים מסוים, לא משנה מול מה אני עומדת, פעולה סולידרית שלי, פעולה של להושיט יד למישהו אחר, היא כבר משנה משהו. אם אני יצאתי מהאזור הזה של החוסר אונים ואמרתי, אוקיי, זה המצב, אבל מה עכשיו אני יכולה לעשות כדי לממש את הערכים האנושיים שלי? איך אני בכל זאת יכולה להיות טובה למישהו אחר? כמו שטראמפ שאל, שזה הזוי שדווקא הוא יהיה לנו למורה לצד פרנקל, אבל נניח לזה. זה הדבר. אנשים שעסוקים בסיוע לאחרים, גם במצבי משבר, תמיד מדברים על זה שזה מחזק אותם אפילו יותר מאשר את השני. זה כאילו איזשהו מרחב טרנספורמטיבי שמאפשר לנו להתעלות מעל המצבים שגורמים לנו לחוסר אונים. אני חושבת על זה צורת טיפול הזאת, אני לא יודעת אם זה טיפול או שזה איזשהו משהו, אלמנט שנותן חוסן, שאת מדברת עליו, זה יכול לקרות בתחומים שבהם אנחנו כבני אדם, יש לנו איזה, קוראים לזה agency, כאילו יש לנו איזה יכולת לפעול ולעשות משהו, אבל כשמשבר האמונה שלי, כמו שהזכרת קודם, במערכת, במדינה, בצבא, בזה וגם אנשים כאלה פגשנו פה בעסקת הזה לאורך השיחות, כשהדבר הזה קורס, ואין לי את היכולת לשנות את זה, זאת אומרת, אני לא, אין לי יכולת להשפיע על הדבר, זה פשוט קורה, שם גם מתחולל איזשהו משבר קשה. המשבר של האמון שלי במי שאמור להחזיק אותי, כאילו המערך הזה. כן. אז אני קודם כל רוצה להתייחס לאין לי מה לעשות מול הדבר הזה, כי בעצם בזה אנחנו עסוקים. יש בחיים אירועים שאנחנו היינו רוצים שהם יהיו כמה שיותר מצומצמים, אבל אירועים שבאמת אנחנו חסרי אונים ביכולת שלנו להשפיע עליהם, להשפיע על התוצאות. אבל כן יש לכל אדם, ואנחנו מקבלים מזה השראה לאנשים שהיו במצבי שבי וכתבו, או במלחמות, פילוסופים, פסיכולוגים, שמדברים על היכולת למצוא חירות פנימית בתוך הדבר הזה. זאת אומרת, גם אם אני לא יכול לחלט את עצמי מאיזשהו תא כלא, אני יכול למצוא את החופש הפנימי, לחשוב, לפעול, לקוות לעתיד. אז השאלה מה אני יכול לעשות מול העולם, היא לא רק שאלה של תוצאות, היא שאלה של איך אני מפתח מרחב פנימי, לחשוב באופן חופשי ולהישאר נאמן לעצמי. ואני אתן לזה עוד איזושהי דוגמה שעולה מהתקופה האחרונה, ואחר כך אני אענה לך על הנושא של אני מול המערכת, על הכעס בעצם, שזה משהו אחר. אבל אימא מהעוטף, שנפגשתי איתה כבר ב8 לאוקטובר ממש, היא סיפרה שהיא הייתה לבד בבית עם הילדים,
ויש מחבלים מסביב, בן הזוג לא היה, ובהתחלה ילדים צעירים כל הזמן שואלים אותה, אנחנו נהיה בסדר, אנחנו נמות, מה יקרה? והיא אומרת, הצבא יגיע. תכף הצבא יגיע, אל תדאגו, קראנו להם, עוד מעט מגיעים כוחות ההצלה. באיזשהו שלב זה לא קורה. וגם נכנסים מחבלים לבית, והם מסתתרים בממד, והילדים ממשיכים לשאול את השאלה. והיא אומרת בצורה ממש מעוררת השראה, ששמענו מהמון אמהות, היא אומרת, לא יכולתי להבטיח להם יותר, לא שיהיה בסדר ולא שהצבא יגיע. אז התחלתי להגיד להם, שלא משנה מה יקרה, אני איתם. שלחבק אותם ולהגיד שאני לא עוזבת אותם. את זה אני יכולה להבטיח. זאת אומרת, היא הצליחה למצוא בתוך הסיטואציה הזאת איזשהו מרחב של אמונה ואמון במשהו שאף אחד לא יכול להרוס. יש מחבלים בבית שלנו, אני עדיין אמא שלכם. אני עדיין עושה כל מה שאני יכולה כדי אני לשמור עליכם, גם אם הצבא לא מגיע. זו דוגמה מופלאה לאומץ ולרוח האנושית. כאילו לאופן שבו אנשים יכולים להמשיך לממש עד הרגע האחרון, גם בתנאים הכי קיצוניים, את החירות שלהם להיות מי שהם. אז את אומרת שזה, אני חושבת, ככה אני מבינה אותך, זה סוג של אולי משהו שעוזר לא לפתח פוסט-טראומה, כאילו התחושה הזאת של יש לי מה לעשות, אבל אני כן שואלת, כי אני חושבת שאנחנו פוגשים אנשים כאלה לא מעט, בעיקר בעוטף, אבל לא רק, תשעת, כל אחד מאיתנו בבית שלו, האמנו בצה"ל, ביכולות, בזה שדבר כזה לא יכול לקרות שוב, מאז שהוקמה מדינת ישראל, וקרה דבר נורא. תשעת, כל פעם שמתפרסם תחקיר, לצד סיפורי גבורה שיש של חיילים וכולי, עוצמת השבר, עוצמת המחדל, וואו, אין מילים מול הדבר הזה, לפעמים אני מרגישה שאני לא יכולה לקרוא את התחקירים האלה, כי אני לא יכולה להכיל את זה, זה עושה לי תחושת מחנק בגרון. ומול הדבר הזה, כאילו, זה כשלעצמו, את יודעת, לבד יש אנשים שעזבו, בגלל ברור. זה, לא יכולים להחזיק את זה. זה באמת מאוד קשה להחזיק את זה. שום דבר שאני אגיד פה לא ישנה את העובדה שהישראלים שבורים. אנחנו שבורים, אנחנו אומה שבורה, וזה בא לידי ביטוי בהמון המון מובנים, וכולנו מסתובבים עם פצע פתוח. לפעמים הוא יותר משתפשף ואנחנו מרגישים את הכאב, ולפעמים פחות. משהו מאוד מאוד עמוק בחוויית הביטחון הקיומי, נסדק, נשבר, התרסק, וזה מה שאת מתארת בעצם. האם אנחנו חסרי אונים מול זה? זאת שאלה. כי אנחנו רואים אנשים פועלים בכל מיני זירות, אם זה בזירה הפוליטית, בזירה המשפחתית, בתוך העבודה שלהם, כדי לשנות את מה שהם יכולים. כשאתה נלחם מול משהו, מורד במשהו, אתה לא יודע שתצליח. אבל לעצם החתירה לשינוי, יש משמעות. החיים הנפשיים והרוחניים שלנו, מתרחשים במרחב הזה, של מה אנחנו מסוגלים לעשות בתוך תנאים מסוימים. ככל שהתנאים יהיו יותר צרים, יהיה לנו יותר קשה, אבל עצם החתירה והניסיון להגיע לשם, מרקע דתי, את מכירה, לא עליך המלאכה לגמור, ולא אתה בן חורין להיבטל ממנה. לא במובן שאתה שבוי בה, אלא במובן שאם אתה ממשיך לחתור לשינוי, גם אם לא תשיג אותו בזמן שלך, בעולם שלך, אתה יכול להחזיק את התקווה שעבור הילדים יהיה אחרת. זה למשל מה שדור הניצולי שואה בנה פה בארץ, הם לא יכלו לשנות את העבר שלהם, אצלם זה כבר נשבר, האמונה שהם יבנו תשתית טובה למשהו אחר, מאוד מאוד החזיקה אותם, ואני שומעת המון אנשים בגילנו, שמדברים על זה שאנחנו עכשיו עסוקים בלבנות תשתית, שתאפשר לילדים שלנו לחיות במקום שונה, זה גם יכול להחזיק אותנו, אבל זה שהשבר ישנו, זה בוודאי ברור. את יודעת, בדיוק מה שאת אומרת, באחד הפרקים שלנו פה דיברנו עם יונתן שמריז, ודיברתי איתו על זה אני ממש זוכרת את זה, שראיתי אותו בלוויה של אחיו, של אלון, אחרי שהוא נהרג על ידי כוחות צה"ל בטעות. וממש הסתכלתי עליו, ואני זוכרת שעבר לי בראש, שהאדם הזה הוא אדם זועם, שבור, כועס, באמת, כאילו היה לי קשה לראות אותו. ושנה אחר כך, כשהוא דיבר בטקס של המשפחות, בטקס ב7 באוקטובר 24, בעיניי היה לו שם נאום מכונן, שהוא קומו, ושאלתי אותו, תגיד, מה קרה?
איך עשית את המעבר משימריז של הלוויה לשימריז של הטקס? אז הוא אמר לי, את יודעת מה קרה? שבועיים אחרי שאחי נהרג, נולד לי בן. וזה כאילו נראה לי בדיוק מה שאת אומרת. ממש. וואו, איזה מרגש. איש מאוד מאוד מרגש, שימריז. אני גם חשבתי שהנאום שלו היה אחד הרגעים המשמעותיים בתקופה הזאת. זה בדיוק זה. הוא הצליח להתחבר לאיזשהו משהו שגם אם הוא סבל בלתי נתפס והבור שהוא מתמודד איתו לעולם לא ייעלם, כמו שקורה לנו כשאנחנו מאבדים אדם קרוב, בטח בנסיבות כאלה. הוא הצליח למצוא איזשהו חיבור להמשכיות שלו, למושקעות שלו בדורות הבאים, במשהו. והאהבה היא בכלל כנראה תרופה מאוד טובה למצבים האלה. אהבה לילד בטח. כן. תראי, אני חושבת שאולי הדבר הגדול, וגם אחד החידושים, אני חושבת, הגדולים אולי הפסיכולוגיה, או אני לא יודעת מה, גילתה לנו סביב האירועים האלה, או לי לפחות, סביב ה-7 באוקטובר, זה עצם המושג של פציעה מוסרית. וזה בעצם מה שאת הגדרת כמשבר אמונה בעצמי, בערכים שלי, בדברים שהאמנתי בהם, וזה אולי הדבר המרכזי שאני רוצה שננסה לדבר עליו. שלשמו התכנסנו, כן. קודם כל אני שמחה על זה שהפסיכולוגיה עשתה שינוי ושאנשים כבר מכירים את המונח הזה, כי זה לא היה ככה במלחמות הקודמות שלנו. כי מה היה מקובל? כאילו, את יודעת, היית באירוע, היה קרב קשה, התפוצצו לידך דברים, אני לא מדברת על השנים באמת 50 שנה אחורה, יצאת בשלום, לא נפצעת כביכול, אז כאילו, אז אתה בסדר. אבל אפילו שכבר יש הבנה שכשהיית באירוע טראומטי, אז יש לזה השלכות. המרכיב של הפוסט-טראומה שרובנו מכירים קשור בעצם לחרדה. נכון? לחרדה קיומית, או לעצמי, או לאחרים. ואת זה אנחנו מכירים, וזה גם נכנס לטלוויזיה, לספרות, איך נראים פלשבקים, איך הבן אדם חוזר לאירועים שהוא לא איבד, והוא שוב פעם חווה חרדה, מסתתר, קופץ מכל דבר. זה המרכיב המוכר. אבל באיזשהו שלב אנחנו רואים שהטיפולים הממוקדים בפוסט-טראומה, יכולים מאוד מאוד לשפר את המרכיב הזה, והם קריטיים ומשפרים את איכות החיים, אבל יש איזשהו מרכיב של אשמה ובושה, שהרבה פעמים לא מטופל, לא מגיב לטיפול, קשה לדבר עליו, והוא באמת קשור לפציעה המוסרית הרבה פעמים. אז מה זה פציעה מוסרית? אם אמרנו קודם שמשבר אמונה באנושות זה משבר אמונה באדם, כאילו, כמו שפרימו לוי אומר, אם זה אדם או איזהו אדם, כאילו אם זה בני האדם, מה יש לי לחפש פה, נכון? זה משבר אמונה במיליה האנושי, במה שבני אדם יכולים להיות אחד עבור השני. אז פציעה מוסרית זה משבר שמערער את האמונה שלי באדם שאני. לא באדם. לא באדם. באדם שאני. בדיוק. באדם שחשבתי שאני. באדם שחשבתי שאני. ממש ככה. זאת אומרת, אני יוצא מאיזה אירוע טראומטי עם תהייה עמוקה לגבי מי זה האיש הזה. אני לא מכיר את עצמי. אני מרגיש שבגדתי בעצמי, בגדתי באנשים שחשובים לי, בגדתי במהות שלי. כי מה? כי מה? תני לי... כי הסיטואציה כפתה עליי לנהוג באיזשהו אופן שלא יכולתי לממש את הדברים החשובים לי בבחירות שעשיתי. זה אחד למשל. מהסוגים. זה למשל, אני קוראת לזה הבחירה הכפויה. שהבחירתה של סופי זה איזשהו תזכיר פופולרי לדבר הזה שכולנו מכירים, מישהו מכריח אותי לבחור בין אחד מהילדים שלי. אז אם אנחנו מדברים על אנשים בעוטף, כשהם נאלצו בשבת השחורה לעשות בחירה בין אני נשאר בבית עם הילדים, עם האישה, שומר עליהם, שומר על עצמי, לבין אני יוצא להילחם כדי להגן על היישוב, או כי זה התפקיד שלי, או כחברים שלי בחוץ, במין כף קלע כזו של בחירה, שלא משנה מה הם יבחרו, הם יבגדו במשהו. או באדם מסוים, או בערך מסוים. בציונות שלהם, במשפחתיות, בהורות. ובעצם גם אם הם עושים את הכי טוב שהם יכולים, הם עלולים ועשויים לצאת מהדבר הזה עם שבר, עם שאלה מי זה האדם הזה. שבר שהולך ומתרחב, ויש בו גם מאפיינים, הייתי אומרת, ממאירים בלי טיפול. מה זה אומר? אשמה ממש ממאירה.
אנחנו כולנו מבינים מבחוץ, בלי להיות שם, שלא משנה מה הם בחרו, זאת בחירה מקובלת, אמיצה, אנושית, אבל אנשים יכולים להיות כלואים בתוך הדבר הזה, ולחוות שוב ושוב את המרכיב של במי הם בגדו, במה הם בגדו. וכשאני אומרת אשמה ממאירה, אני מדברת על חרטה אינסופית, יכולה אפילו להתבטא בפלשבקים, כמו שאנחנו מכירים מפוסט טראומה קלאסית כביכול, שאנשים הולכים לישון בלילה, לא מצליחים להירדם, כי הם רואים מול הפנים שלהם את מי שהם לא הצילו, את מי שהם לא עזרו לו, והם מרגישים שהם חוללו את זה. גם אם בראש קוגניטיבית הם מבינים שלא הייתה ברירה. אחת האוכלוסיות למשל שמאוד מאוד פגיעות לזה לאחרונה ממה שראינו, זה רופאים וחובשים, יש להם פרוטוקול טריאז' בזמן קרב, הם יודעים למי הם אמורים לפנות ראשון, למי שני, מה נוהל הפינוי, מאומנים לזה חלקם. חלק גם צנחו מבית הספר לרפואה ישר לתוך התמרון, אבל זה סיפור אחר. חלקם כאילו מאומנים על הדבר הזה, ועדיין ברגע האמת, אתה ניגש למי שאתה אמור לגשת אליו על פי הצו המקצועי הפנימי שלך, ומפנה את העורף שלך לחבר, פצוע וכאוב. גם אם זה נגמר באופן שכולם נשארו בחיים, אתה עדיין יכול לסחוב אותך את הפניית העורף. כי בסופו של דבר אדם שמפנה עורף, או לאנשים שחשובים לו, או לערכים שחשובים לו, נוצר בו שבר. הפניית העורף למישהו הופכת להיות הפניית עורף לעצמנו, למהות שלנו. זה הדבר החשוב. לכן הפציעה היא שלנו. במובנים מסוימים אולי אפילו הייתי אומרת שמדינת ישראל היא בפציעה מוסרית. את מדברת עם אנשים והם אומרים, אני לא מבין איך אני ממשיך לחיות כשהחטופים בעזה. מה הם בעצם אומרים? הם אומרים, אני בוגד פה באיזשהו ערך של ערבות הדדית, של אהבת אדם, של פדיון שבויים, whatever, כל אחד מהאזורים שלו. אני לא משנה את הסיטואציה הזאת ואני ממשיך לחיות את חיי. אני מרגיש שאני בוגד במהות שלי. שלא לדבר על... אני מרשה לעצמי לשאול אותך, כי את לא הבן אדם עצמו, אלא יש לך את הפרספקטיבה, אבל זו שאלה נורא נורא קשה. אפילו על נניח חייל שהיה באיזשהו קרב, והוא לא תפקד בהתאם לאיך שהוא היה רוצה לתפקד. כלומר, יש בי חמלה, את יודעת, אני קוראת את התחקירים על אלה שברחו, ועל אלה שלא הגיבו, ועל אלה שלא חתרו למגע, ועל אלה שלא היו שם, והאמת היא שיש לי חמלה כלפיהם גם. כאילו, מה עושה בן אדם שיודע שברגע האמת הוא לא פעל כמו שצריך, כמו שמצופה ממנו. לא בגלל שהייתה לו בחירה בלתי אפשרית בין רע לרע יותר, הייתה לו בחירה בין נכון ולא נכון, והוא בחר בלא נכון. הלוואי שלכולם תהיה חמלה למצבים האלה, כי זה באמת, זאת המהות של מלחמה. בעצם. את מגיבה בחמלה לסיפורים האלה, אבל כל חייל תחת תנאים ממושכים של מלחמה נפגש באזורים האלה. חלק מצליחים לתפקד יותר טוב, חלק לא ומדחיקים את זה, וחלק לא ולא מצליחים להדחיק את זה. והם באמת ראויים לחמלה שלנו ולהערכה שלנו ממש. זה חלק מהמחויבות שלנו כחברה, לקבל גם את החיילים האלה באהבה והערכה, כי זה לא נמדד רק האם המשימה הצליחה. אבל אני אומרת, זאת הפציעה המוסרית. זאת כן. הפציעה המוסרית של אותו אחד שאומר, יש לי, זה לא רק בערכים כלליים, זה בציפיות שלי מעצמי, בערכים שלי עצמי, זה מוסר פנימי שלי. אז תראי, פציעה מוסרית היא תמיד קשורה גם למוסר פנימי. זאת אומרת, אנחנו מדברים עליה בהקשר של פשעי מלחמה, ששם זה ערכים, חוקים אפילו מקומיים או בינלאומיים, שאם אני עובר עליהם, אני עלול להיפצע פציעה מוסרית, וזה כאילו תחת המטריה של החוק, אבל בעצם גם בלי קשר לחוק, יש לכל אחד את מערך החוקים הפנימיים שלו, וזה מה שאת אומרת, את מה שהוא חושב שהופך אותו לבן אדם טוב, לחייל טוב, להורה טוב, וכשיש בגידה במוסר הסובייקטיבי שלי, כשאני מרגיש שלא פעלתי לפיו, אני כאילו מאבד את החיבור למהות שלי, וזאת חלק מהפציעה. למשל הדוגמה שנתתי עלינו מול החטופים שמנהלים פה שיחה בחדר יפה בירושלים, זה מהמקום הזה, אין איזה חוק חיצוני שאומר, תקשיבו, אסור לחיות כשיש חטופים בעזה, זה משהו פנימי שאנחנו מרגישות.
ואנחנו כן ממשיכות להתנהג את זה, אבל יש פה איזשהו פצע ביכולת שלנו להמשיך לחיות, כשמישהו שזקוק לעזרתנו לא מקבל אותה. וחייל שלא עומד בחינוך שנתנו לו, בתוך הציפיות שלו מעצמו או מהחברים שלו, בהחלט עשוי לסבול מפציעה מוסרית כזו. אז אני אומרת, אני חושבת שהחידוש במה שאת אומרת, הוא שבמקרים כאלה, הפציעה היא רוחנית, היא מוסרית, היא ערכית, אבל התרגום שלה, הוא יכול להיות פוסט-טראומה, אמיתית, עם תסמינים כמו שאנחנו מכירים אותם. חד משמעית. זה דבר שהוא כאילו לא לגמרי מדובר עד הסוף. זה כל כך נכון וחסר. גם בשיח, ואפילו הייתי אומרת בתוך השיח הפסיכולוגי, בתוך הפרופסיה שלנו. כי החייל הזה שאת מדברת עליו, החייל התיאורטי שיש אלפים כמוהו, הוא יכול לסבול מפוסט-טראומה שיש בה מרכיבים של חרדה, שקשורים גם לזה שאני מאוכזב ממי שאני, מאיך שתפקדתי, ומשהו בתפיסות העולם שלי יתרסק, וזה יבוא לידי ביטוי בעיקר בחרדה, פחד לחזור נגיד לתוך עזה, עם בושה מזה שאני לא תפקדתי כמו החברים האחרים שתפקדו טוב. את זה אנחנו מאוד מכירים, וגם בצבא כבר יש מודעות מאוד גדולה לזה, בשיחות כשיוצאים מקרב, נותנים לזה מקום, מנסים לעזור לצוות לקבל חזרה גם מישהו שלא היה בתפקוד מלא, או אפילו היה בבית, זה דבר שהוא מאוד מאוד מוכר. החלק הפחות מוכר זה האזור שבו אני מרגיש, לא שלא הייתי חזק, אמיץ, חלק מהחבר'ה, אלא שלא הייתי בן אדם טוב, כמו שאני מצפה מעצמי להיות. זה באמת באזור של הרוח. חלק מהפסיכולוגיה מתייחסת רק לנפש. לא כל הפסיכולוגיות, לא כל הדיסציפלינות בתוך הפסיכולוגיה עצמה, לוקחות את הרוח כמשהו שאנחנו אמורים לגשת אליו. אבל יותר ויותר מופעים כאלה, מכוונים אנשים כן לגשת לאזור הרוחני, לאזור של האמונות. של האמונות. אמונה, לא אמונות, כאילו, הזיקה שלי לאחרים. אז אני אומרת, אני מנסה לעשות פה כל מיני, לחשוב על כל מיני אופציות של פציעות מוסריות. את אומרת, זה מהבחירות שעשיתי, זה איך תפקדתי, אבל אולי זה גם, אני חלק מהדבר הזה. כי את אומרת, נניח אני יושבת עכשיו בחדר, איך אפשר, את יודעת, לפעמים אני שוכבת במיטה, ולפעמים אני אומרת לעצמי, איך אני שוכבת במיטה רכה, נעימה, זה כשיש אנשים בתוך כלובים במנהרות, כאילו, אבל בסוף אני נרדמת ואני הולכת לישון, בואי נגיד את האמת. אבל יש אנשים שלא מצליחים לחזור לחיים, נכון. ולא מצליחים לחזור לתפקוד, ושואלים את עצמם, איך אני חלק ממערכת שעושה א', ב', ג' וד', למרות שהאמונות שלי הם כאלה. וזה הופך להיות פתולוגי כשזה באמת לא חוזר לתפקוד. אני חושבת שהפציעה המוסרית הופכת להיות פתולוגית, את קוראת לה פתולוגית, אבל בעצם לפגוע בתפקוד ודורשת טיפול, כשבגלל האכזבה שלי מעצמי, אני מתרחק מהדברים שהיו חשובים לי. זאת אומרת, אם אני מאוכזבת מעצמי, מרגישה שהכזבתי מישהו, וזה מוביל אותי לתיקון, אז אני אחווה מצוקה, אבל אני אתחיל לפעול לתיקון, ואני אתחיל לצבור חוויות חיוביות, ואני אמשיך להיות מחוברת לבני אדם ולדברים שמשמעותיים לי, ולאט לאט משהו מזה יתחיל להתרחב ולהחלים. אם הפציעה היא קשה במובן כזה שאני כל כך מתבייש וכל כך מנותק גם מעצמי, ולכן אני מתרחק מכל מה שהיה חשוב לי קודם, מתרחק מההוויה הקודמת שלי, שם מתחילה הבעיה. כי זה לוקח אותי לניכור, לבדידות. זה לא מאפשר לאנשים להגיש לי יד, זה לא מאפשר לי להגיש יד לאחרים. את באמת פגשת מאז ה7 באוקטובר, אני לא רוצה לנקוב במספרים, עשרות, מאות, אלפים, של אנשים, גם חיילים וגם אזרחים ואזרחיות, שאולי את חלקם אפשר לאפיין בזה בפציעה המוסרית. תנסי
לתת לי איזה צוהר לתוך תהליך כזה שעובר אליהם, האשמה, הבושה, החרטה. איך זה עובד, המערכת הזאת? איך זה נראה? איך זה מרגיש? מה הדינמיקה הפנימית? מה הדינמיקה הפנימית? איך נראה השבר הקשה הזה? נכון. וואו. אני חושבת שקודם כל, אחד הסימנים זה מה שאמרנו קודם, של מישהו שמאבד את עצמו. כאילו מרגיש שהוא לא הוא. כן? ומדבר על זה. אני לא בהתנהגות, לא בתפקוד, אבל בעיקר מבפנים אני מרגיש שהלכתי לאיבוד, שאני לא מזהה את עצמי. זה איזשהו סימן מבחינתנו למשהו שקרה באזורים האלה. בפועל, אנשים חוזרים מאירוע כזה, והאכזבה העצמית והאשמה מתחילות לייסר אותם. הראש לא מפסיק לעבוד. כולנו מכירים את הדבר הזה שיש משהו שאנחנו ממש מתחרטים עליו, ומעבירים אותו בראש, עושים פוסט מורטום של האירוע, וכמה סבל זה גורם לנו. אז פה אנשים נכנסים לתוך המקום הזה, כל החיים שלהם מתנהלים בתוך האזור הזה. כאילו בניסיון לשחזר את האירוע, ולהתחרט על ההחלטה שקיבלתי, ועל איך שהתנהגתי, כן, אני לא הייתי אומרת ניסיון לשחזר את האירוע, כי הם גם רוצים לברוח ממנו, אבל זה כופה את עצמו עליהם, בתוך איזשהו מערך כמעט ממכר, שבו הם חוזרים לאותו אזור שהנפש שלהם קרסה בו. אנשים יכולים לעשות המון דברים טובים כל החיים, ואז להרגיש סופר אשמים על משהו מסוים, ולהתחיל לחיות רק בתוך הפצע הזה, שזה סבל בל יתואר. זה מכתיב באיזשהו שלב. זה רק מה שאמרת עכשיו, בעיניי, זה כל כך חשוב. להכיר בזה שזה סבל בל יתואר. הדבר הזה, התחושה הזאת, היא מייצרת סבל אמיתי, ממשי. כל דבר. כאילו זה לא מופיע ב-DSM של הפסיכולוגים כאיזו הפרעה שצריך לטפל בה, אבל זו כנראה אחת המצוקות הפוסט-טראומטיות הכי קשות שיש. מבחינת הסבל שהיא גורמת וההשפעה שלה על החברה, על התפקוד, ממש ככה. אתה סובל, ובגלל שאתה מרגיש אשם ורע, אתה נוטה לא לחלוק את זה עם אחרים, כולל לא עם אחרים שהיו לך למשענת. כי מה, בגלל אלמנט הבושה? כן. אני מרגיש לא ראוי, אני מרגיש שאם אני ראוי למשהו זה רק לביזוי, למה שאני אדבר על זה? טוב, האמת היא שגם הרבה פעמים בתגובה החברתית היא מחזקת את זה, לא מהאנשים הקרובים דווקא, אבל הלינצ'ים הדיגיטליים, באמת, אני חוזרת שוב לתחקירים האלה, ולתגובות אפילו שלי יש, התגובות הראשוניות של וואו, איזה בושה, איזה ביזיון, איזה זה, אבל שנייה, יש פה... מי החיילים שעומדים מאחורי הבושה הזו? כן, ואני אומרת, ומי ערב לי שברגע האמת, אני הייתי מתנהגת בצורה כזאת. אז החשבון נפש הקטן הזה שאת עשית עכשיו, תחשבי על אדם שהוא מצוי כאילו בתוך החשבון נפש הזה, כל דקה מהיום שלו, ותמיד יוצא מופסד. תמיד המסקנה היא שאני הייתי לא בסדר. זה ייסורי, את יודעת, בהמון תפיסות דתיות, נוצריות, יהודיות, אומרים שגיהינום זה המקום שבו אתה רואה את כל הדברים שעשית לא בסדר ומתחרט עליהם ואין לך מה לעשות. זאת הגדרה של גיהינום בהרבה מאוד תפיסות רוחניות. זה גיהינום. האנשים האלה חיים בגיהינום תמידי. חיים בגיהינום, וקשה להם להוציא את זה החוצה. לחברה קשה לקבל את זה, כי יש איזשהו צורך אנושי טבעי לחפש אשמים ושעירים לעזאזל. וזה האזור. עכשיו, הרבה פעמים זה מופיע גם עם נסיגה, גם מהאנשים שחשובים לי וגם מהדברים שחשובים לי. אני אתן דוגמה הכי אולי אנושית, אבל גם קשה לשמיעה, של אדם שבאמת היה מאוכזב מאיך שהוא התנהג ב7 באוקטובר, מבחינת ההורות שלו, ומה שקרה בעקבות הפציעה המוסרית זה שהוא מתרחק מהילדים שלו רגשית, ואחר כך מתרחק מהם ומפסיק לטפל בהם. זאת אומרת, אנחנו אומרים, יש כאן אכזבה מעצמי מאיזה הורה הייתי, והתוצאה בגלל הקושי להתמודד עם זה, זה שאני ממשיך לשחזר את המצבים האלה, ובכלל לא זוכר שפעם הייתי אבא טוב, נעים, שמח, מגונן. זה אזור שמייצר עוד ועוד פציעות, כי בעצם כל יום שבו הוא חי בניתוק מילדיו,
זה יום של עוד מיני פציעה מוסרית. אין בזה שום מקום לריפוי, זה רק, כן, מחריף את הפצע, את הסבל. ובגלל שזה מוסתר ומושתק וקשה לדבר על זה, אז לא תמיד מגיעים לטיפול, ולא תמיד המטפל מזהה את האזור הזה. והכי לא עוזר זה שמישהו יגיד לך, מה, אתה היית אחלה, אתה יודע, אני הייתי ב7 באוקטובר. אנחנו יכולים לבוא ממקום טוב ולהגיד לבן אדם, מה זה, היית נורא אמיץ, זה היה נורא מפחיד, על מה אתה בכלל מרגיש אשם? אני הייתי, מתחבאת מתחת למיטה. כן. זה לא עוזר להם. הם מרגישים שזר לא יבין זאת. בסטנדרטים של עצמם הם כשלו. בדיוק. את יודעת, את אומרת שבן אדם אומר לעצמו שאחד מהנורות האדומות שנדלקות, שכאילו יש פה אדם עם פציעה מוסרית, זה מישהו שאומר אני לא אותו אדם. והאסוציאציה שזה ישר עושה לי, זה הרמב"ם בהלכות תשובה, הוא מדבר על אדם שחוזר בתשובה, הוא צריך להגיד לעצמו, אני לא אותו אדם. אני לא אותו אדם שהייתי, אני חזרתי בתשובה ועכשיו אני אדם אחר. זה מאוד מדבר אליי האזור הזה, לא בדיוק אולי כמו שהרמב"ם התייחס לזה, אבל הלכות חזרה בתשובה. אם אנחנו מוציאים רגע את אלוהים שנותן חוקים מסוימים וזה מהתמונה, חזרה למה? למה הבן אדם חוזר? לאיזה תשובה? כי זה באמת מהדהד את השאלה מי אני והאם איפה האדם שהכרתי קודם. כן, כי לא, למה אני אומרת הרמב"ם? כי בתפיסה הזאת שהוא אומר, אתה צריך לחזור בתשובה ולהגיד, זה לא אני, זה לא אותו אדם, שהוא באמת תפיסה מאוד מאוד מסוימת על האדם כיצור שלם, שלפעמים הוא ככה ולפעמים הוא ככה, ואני כן אותו אדם, אני לא אותו אדם, האדם הזה שחטא, זה לא אני, זה כן אני, היכולת לטעות ולתקן, כאילו משהו באזורים האלה, מאוד מאוד כאילו מדבר את הדבר הזה. ממש, ואני חושבת שאם מוציאים מזה את החלק ההלכתי ומבינים לעומק מה זה חזרה, אנחנו רוצים לחזור לעצמנו, לחזור להרגיש עצמנו, לחזור להרגיש נאמנים לעצמנו. ומה זה עצמנו? אם דיברנו על משבר אמונה בבני האדם ומשבר אמונה באדם שאני, אז אני חושבת שהשאלה היא האם בני האדם הם טובים מיסודם ויכולים לגרום טוב אחד לשני. וסבל גדול מופיע בתוכנו כשאנחנו לא מאמינים שאנחנו טובים, או החיבור שלנו לטוב שבנו קורס, או החיבור שלנו לטוב באנושות קורס. וחזרה בתשובה היא בעצם כמו טיפול חזרה לעצמי. זאת אומרת, אני לא אותו אדם, הכוונה היא שקרסתי ברגע הזה, זה לא כל הסיפור של מי שאני. הרבה פעמים אנשים עם פציעה מוסרית יש להם נטייה למחשבות אובדניות וגם לאובדנות ברמה מאוד גבוהה, יותר מאשר לפוסט-טראומה בלי פציעה מוסרית. באופן משמעותי, יש אובדנות בדבר הזה. ואחד הדברים שאני מלמדת מטפלות בהקשר הזה, זה לזכור שהאדם שהאיש הזה רוצה להרוג, זה לא האדם שהוא. זה איזושהי תפיסה נוקשה, שהוא נפל לתוכה, בתוך השבר הטראומטי, וכל החיבור שלו למי הוא היה מעבר לזה, נהרס. הוא לא רוצה להרוג את האדם שהוא היה פעם, הוא רוצה להפסיק את הסבל כמובן, אבל להרוג משהו בחוויה הפנימית של מי הוא היום. ופה מגיע מטפל, או כל אחד, כמו שאת פוגשת את הדברים אפילו דרך העיתונות, וצריך להאמין שמדובר באדם טוב למרות הכל. אז מה הדרך לעשות את זה? זאת אומרת, את שוב, אם אני חוזרת לרמב"ם. נכון. כן. יש לו שם איזשהו מתווה, נכון? אז המתווה הוא כזה, תראי, אני מכניסה את הרמב"ם לתוך החלק הטיפולי של הטיפול בפציעה מוסרית. באמת? כן, באיזושהי אסוציאציה חופשית ותרגום שכנראה לא היה עומד בחוקים הלכתיים, אבל זאת הפרשנות שלי. שקודם כל נצא מנקודת הנחה שיש לאן לחזור. כשאנחנו פוגשים מישהו עם פציעה מוסרית, חזרה בתשובה להחזיר אנשים לעצמם ולתשובה שהניחה את דעתם לפני שהם נפצעו. זאת אומרת, תשובה שקשורה למה שבני אדם יכולים להיות אחד עבור השני ולאיך הם יכולים להיות עבור אחרים. זאת נקודת המוצא שלנו כמטפלים. הרמב"ם מדבר על 4 שלבים שמאוד מאוד קשורים לטיפול בעיניי. וואו, מדהים. נכון? היה לו משהו שם לאיש הזה. הוא היה רופא גם. כן, הוא היה רופא.
והוא פגש המון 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 אנשים, שזה נראה לי הדבר העיקרי. מעבר לכתיבה, אומרים שהוא היה פוגש אנשים עם דלת פתוחה כל היום. פותח את דלת הלב, את דלת הקליניקה, את הדלת של הרב. זה לא משנה. כל עוד אתה פתוח, אתה לומד על נפש האדם ואתה מרחיב משהו. אז את אומרת, הדברים שהוא כתב על שלבים בחזרה בתשובה, את מוצאת אותם רלוונטיים כשלבים בטיפול באנשים שיש להם פציעה מוסרית. נכון. בחזרה שלהם לתשובות שהם נתנו לחיים, שלא חייבות להיות קשורות ספציפית לאלוהים מסוים, אלא למערך המוסרי הפנימי שלהם. הוא מדבר בשלב הראשון על הכרה בחטא ועזיבת החטא. תשימי לב שמה שתיארתי קודם, זה אנשים שמכירים בחטא אבל לא עוזבים אותו, חיים בתוכו יום ביום, ואפילו ממשיכים מתוך אינרציה להתבוסס או לייצר פציעות דומות. אז כשאדם מגיע אלינו, אנחנו מנסים לעזור לו להכיר באמת בדבר ששבר אותו, בצורה פשוטה, בצורה אמפתית, מתוך נקודת מוצא שהוא אדם טוב ולכן הוא נשבר, כי אין אנשים עם פציעה מוסרית שהם לא אנשים מוסריים, כן? מיותר לומר, נכון? אם אני מרגיש שמערך הערכים שלי קרס, אז היה לי מערך ערכים. אולי זה לא מיותר לומר, את יודעת? לא מיותר? לא. יכול להיות שלא מיותר להגיד שבן אדם שיש לו פציעה מוסרית, זה אדם שיש לו מוסר, ושהוא אדם טוב. ממש ככה. שהוא חשוב לו לפעול לפי אמות המוסר הפנימיות, החיצוניות שלו, וכשהוא לא מצליח, הוא מיוסר. זה המשמעות של הפציעה המוסרית. זאת נקודת המוצא. אם לא היו לך ערכים, אם לא היה חשוב לך, לא היית קורס למקום הזה. זאת נקודת מוצא שלנו. זה לא עוזר להגיד את זה לאנשים, הם לא מתרפאים מזה, אבל זה מאוד חשוב שאנחנו נחזיק את זה. זה השלב הראשון, את אומרת, כאילו, זה קצת קאונטר אינטואיטיב כזה. את אומרת, במקום להגיד לבן אדם, מה פתאום, לא קרסת, אף אחד לא יכול לשפוט אותך, לא זה, את אומרת, להפך, להכיר בזה. היו לך ערכים, ובעולם הערכים שלך, זאת קריסה. דווקא חשוב כן לתת לזה מקום, לא לברוח מזה. זאת האמפתיה. להעיז, ולכן מטפלים בישראל, הם לדעתי שנה וחצי האחרונות, נדרש מהם אומץ לב ופתיחות וקיבה נפשית ככה מאוד מאוד חזקה, כי הם צוללים שוב ושוב למקומות האלה עם בני אדם שמגיעים אליהם, וזה מפגיש גם אותם עם זה. אנחנו משתתפים בעינויי הנפש האלה. אין לנו ברירה אחרת, אנחנו לא יכולים לבוא מבחוץ ולהגיד זה כך או אחרת, זה מאוד פנימי וזה מאוד סובייקטיבי, ומה שיכול לעזור באמת להכיר בחטא, ואז לעזוב אותו, וחשוב לי להגיד, כשאני אומרת הכרה בחטא, אני לא אומרת שהם עשו חטא. כן, בחטא הסובייקטיבי, בתחושה שלהם. בחטא הסובייקטיבי, בדיוק, בתחושה שלהם, אנחנו רוצים לעזור להם לשים מילים על הדבר הזה, להגיד בצורה פשוטה, איזה בן אדם הייתי וממה אני מאוכזב. איזה פונקציה שהייתה משמעותית לי קרסה במקום ההוא, הפונקציה ההורית, החברית, מה במערך הערכים שלי נשבר, להכיר בזה. יש את השלב של הוידוי, להתוודות על זה, ולא ממקום של היסחפות ממכרת לתוך הדבר, כי בהתמכרות הזאת, הדבר הזה שאני קוראת לו אשמה ממאירה, אין בו עזיבה של החטא. יש בו אולי איזו אנשה עצמית בהתבוססות בתוך החטא, אבל אני לא מרפא. ההרפאיה פה היא מאוד מאוד חשובה. כן, פה את לוקחת את זה למקום אחר מהמקום באמת הדתי, שאומר, עזיבת החטא זה לא לחזור על זה, זה לא לעשות את זה יותר. את זה הוא לא יעשה יותר, זה בטוח, אבל את אומרת, עזיבת החטא זה לשחרר את זה. כן. אני חושבת שגם הרמב"ם, כשהוא אומר, זה לא האדם שהייתי, זה מה שהוא אומר, הוא אומר, תעזוב, זה לא יעזור שאתה תהיה כל הזמן בחרטה על הדבר הזה, בוא נעשה דברים חדשים. כן. לזה הוא מתכוון בעצם. אבל כן, זה לא המונח כאילו, לעזוב את זה, זה אומר, לשחרר, להסכים, את יודעת, יש ביטוי באנגלית to beat yourself up. נכון. כאילו, כל הזמן האנשה עצמית כזאת שוב ושוב ושוב. נכון, אני בועט בעצמי כשאני על הרצפה, ואני בועט יותר חזק ממה שכל אחד אחר מבחוץ היה בועט בי, ואת זה אנחנו רוצים לעזור למישהו לשחרר. איך? בלהיות אמפתיים, בלהיכנס איתו לתוך הגיהינום הזה, לתוך המקום, לתוך איסורי הנפש האלה, מתוך ידיעה שהוא יוכל לצאת מהם, שזה נורא נורא חשוב, מתוך אמונה בטוב שלו, בערכים שלו, ועל ידי זה שאנחנו נעזור לו להגיד את הדבר עצמו. ברומינציות, על אשמה או על כל דבר יש משהו מתעתע. כי אנחנו כאילו מאוד מתמודדים עם משהו, נכון? אני יכולה להגיד לעצמי, איזה סתומה היית? למה התנהגת ככה? למה עשית דבר כזה? כביכול אני מתמודדת, אבל זאת בעצם הימנעות מהדבר האמיתי. למה? כי אני לא עונה לעצמי. כשמשהו חוזר על עצמו, זה מין איזה
בריחה מהתפתחות של שיח פנימי. כשאני אומרת, למה התנהגת ככה? אני בדרך כלל לא עונה, מיכל, התנהגת ככה, כי מה שהניע אותך זה א', ב', ג', ואז מנהלת איזשהו שיח פנימי. לא, זה מין הלקאה עצמית כזאת, שאין בה באמת התמודדות עם השאלה האמיתית. ופה נכנס המטפל שפותח את הלב לאדם הזה, ועוזר לו לשאול מה באמת קרה. לא להישאר רק במקום של שנאה עצמית. זה יכול להיות תהליך מאוד מאוד ארוך של שנים באנליזה, זה יכול להיות גם תהליך קצר, ממוקד, אפילו בתוך טיפול שהוא סיביטיסטי, או בתוך טיפול של הגשת עזרה ראשונית. אבל אני עוזר לבן אדם לתת מילים לענות לשאלות הקשות האלה שעולות בו, לא להישאר רק בשאלה המייסרת. זה גם מה שמאפשר הרפאיה בסוף. כי יש כאן מישהו שהוא איתי, הוא קרוב אליי, הוא רואה בי דברים טובים, והוא מוכן לשאול אותי את השאלות הקשות האלה, בלי לנפנף אותם, בלי להגיד לי, עזוב, מי לא מתנהג ככה במלחמה? אני לא מתנהג ככה במלחמה. איפה אני? לאן הלכתי? זאת השאלה שבעצם מטרידה אותו, ולכן התשובה מבחוץ לא עוזרת. אז זה החלק של ההכרה והעזיבה, שמאפשרת גם וידוי על משהו מסוים. מכירה שיש גם, אומרים השלב השני אצל הרמב"ם זה הוידוי, או החרטה, אני לא זוכרת, אבל על משהו מסוים, באמת לזהות איפה יש דברים שאני אשם בהם, ומרגיש אחריות אמיתית לאיך שהתנהגתי, אפילו מציאותית, ואיפה יש דברים שאני מרגיש לגביהם מאוד רע, אבל מוכן לקבל את זה שלא הייתה ברירה וזה נכפה עליי. גם ההפרדה הזאת היא חשובה, היא מפסיקה את ההתמכרות, את הממאירות הזאת. וכשאני מזהה את הדברים שבהם אני באמת מרגיש שהייתה לי אחריות אמיתית, ויש גם דברים כאלה, שם נדרשת גם החלמה או תהליך של שיקום רוחני, ולא רק נפשי. זהו, ההבחנה הזאת שאת עושה בין הנפשי לרוחני, היא הבחנה נורא מעניינת שאני לא נתקלתי בה עד היום, כי הפסיכולוגיה עוסקת בנפשי, ובאיך העבודה על הנפש, היא באה לידי ביטוי גם בריפוי בתסמינים בגוף, נכון? החרדה וכל הדברים האלה הם אמורים לפחות דרך העבודה על הנפש. אבל את אומרת, כיוון שהפציעה היא רוחנית, גם השיקום צריך להיות חלק ממנו לפחות, הוא לא רק בתסמינים, שלשם הפסיכולוגיה הולכת ושם היא תמיד הייתה. הטיפול גם צריך להיות טיפול רוחני. אז כן, זאת אומרת, קודם כל הפסיכולוגיה לא כולה לא עוסקת ברוח, אבל במשך שנים זה היה הזרם העיקרי, ופרויד בטח הכתיב איזושהי התבוננות גאונית אמנם שפתחה לנו את העולם הזה, אבל התבוננות על מכניזמים בתוך הנפש והחיבור שלהם לגוף כמו שאת אומרת, אבל האזורים של גוף, נפש ורוח היו די מפוצלים. היום זה קצת שונה, גם הסלף סייקולוגי וגם הלוגותרפיה וגם שיטות מבוססות מיינדפולנס, יש המון שיטות שכן מחזיקות את האזורים היותר גבוהים של הנפש או אזורי הרוח. זה לא חלוקה באמת טכנית, אבל ומכניסים אותם לתוך הטיפול. בפציעה מוסרית, כשיש מה שנקרא אשמה אמיתית, true guilt, וזה לא חייבת להיות אשמה של עבירה על החוק, זו יכולה להיות גם, כן? זו יכולה להיות אפילו אשמה, אנחנו פוגשים חיילים שאומרים איך שהתנהגנו אפילו לבית שם, הציורים שציירנו על התמונות של המשפחה, כל מיני דברים מיותרים שעשינו, אנחנו חוזרים לארץ, ואנחנו בסטייט אוף מיינד אחר, ואנחנו אומרים, מי זה הבן אדם הזה סליחה, עשה את הצרכים בתוך המיטה של התינוק, למרות שהייתה אופציה אחרת. דוגמה. אז זה יכול להיות באזורים האלה, אבל זה גם יכול להיות באזורים של באמת טעות שעשיתי, או משהו שאני הייתי יכול להימנע ממנו, והוא גבה מחיר כבד מאנשים אפילו בחיי אדם או בפציעה. ויש מצבים כאלה, וזה חלק מהדבר הנוראי הזה שנקרא מלחמה. וכשאנחנו מגיעים עם בן אדם, אמרנו הכרת החטא ועזיבת החטא ווידוי, אבל אנחנו מגיעים לאזור החרטה ומצליחים לעזור לו להפריד בין החלק של אשמה אמיתית שיש בה אחריות על משהו שהייתי רוצה לעשות אחרת, לבין החלק של חוויית עצמי שלילית שהיא אולי לא קשורה לדברים שבאמת הייתה לי השפעה עליהם, אז אפשר להכניס גם את החלק הרוחני לתוך העבודה.
ולעשות אותו בכמה דרכים. אם אני רק אסגור את הפינה של הרמב"ם, אז הקבלה לעתיד. קבלה לעתיד, זה החלק האחרון. כן, זה גם משהו שמאוד עוזר, והוא יכול להיות אפילו התנהגותי, זאת אומרת, אני אפילו מנתח קוגנטיבית, מה באמת גרם לי באותו מצב לטעות, ואיך אני רוצה להתנהל אחרת בפעם הבאה. או אם אני אקח את הדוגמה של השחתה של בתים, שיש כמובן גם דברים יותר גרועים שקורים לצערנו, אבל חייל אומר, אני מבין שהאווירה ותחושת הנקמה, ובעיקר הרצון להיות חלק מהחבר'ה, גרמו לי לא להפסיק אותם או אפילו להשתתף בזה. זה ברור לי עכשיו, מיקדתי את זה לעצמי ואני מקבל על עצמי שבפעם הבאה אני מתנהל אחרת. זה כבר נותן לו איזושהי תחושה של כאילו עוד משהו בעמוד השדרה מזדקף, כי הוא מחזיר את עצמו לעצמו. אז הקבלה לעתיד יכולה להיות ממש החלטה על איך אני אתנהג אחרת, אבל היא בעיקרה בעיניי קבלה לעתיד שהיא חזרה אחורה, חזרה בתשובה, זאת אומרת לחזור למהות הקיומית שלי, הרוחנית שלי, לאדם שאני רוצה להיות, לחזור לעסוק בפעילויות ובאנשים ובערכים שהיו חלק מההוויה שלי לפני הטראומה. כלומר, אפילו אם את האירוע עצמו אני לא יכולה לתקן בדיעבד, ואני גם ככל הנראה לא אהיה בסיטואציה הזאת עוד פעם, כדי שאני אוכל לקבל על עצמי באותה סיטואציה להתנהג אחרת, זאת אומרת, לרתום, לחזור בחזרה, להאמין בזה שאני בכל זאת אדם טוב, ואני חוזרת לבן אדם שהייתי בדרכים אחרות, במעשים אחרים. נכון. נקבלת את זה שאני לא יכולה לתקן את שהיה, גם אם אני אחזור אולי שוב לאותה סיטואציה, זה כבר קרה, זה כבר חלק מהנרטיב שלי, אבל זה לא אומר שאני לא יכולה ברגע הזה לפעול אחרת. והפעולות של לפעול אחרת הן רוחניות במהותן, כי הן מחזירות אותי לא רק לזהות שלי הנפשית, אלא גם לזהות הרוחנית שלי, למצפן הרוחני שלי, והן יכולות להיות מאוד מאוד קונקרטיות, אבל הן מבטאות את הדבר הזה. אז למה אני מתכוונת? אם אמרנו שיש ריחוק מאנשים, הסיפור הזה של לחזור להשקיע באנשים שאני מרגיש שהחזבתי אותם. אז אפילו ללכת לבקר משפחה שאני נמנע מלבקר של אחד החיילים שלי, ולדבר איתם על מה שהיה, ולקחת אחריות, לא בדברים עדינים, כן? אבל לתת מקום לסליחה, לחרטה, להשקיע במישהו אחר. דברים מהסוג הזה, ולחזור להיות שוב בעצם מושקע אנרגטית בדברים שהפכו אותי למי שאני. גם אם אני עושה את זה אפילו מהאזור של fake it till you make it כזה, לא המקום הכי רוחני בעולם, אלא המקום ההתנהגותי, לאט לאט אנחנו רואים שבמקום שבה יש התנהגות חדשה, התחינה הזאת של הגיהינום הפנימי יורדת, כן? חלק מהאנרגיה הזה, אז הוא מועבר למעשים שאני עושה, שמחזירים אותי לבן אדם שהייתי, וכשאני מרגיש שבאמת עשיתי פשעים משמעותיים, שאני לא יכול לכפר עליהם, חלק מהטיפול קשור גם לסוג של כפרה יותר כללית, יותר קולקטיבית, להחליט שאני מתנדב באיזשהו מקום, להחליט שאני אולי אפילו הרגתי אנשים כחלק מהמשימה, בסדר? ועמדתי במשימה, והיה צריך להרוג את האנשים האלה, אני לא נכנסת בכלל לשאלת המעורבים, בלתי מעורבים, ועדיין אני מסתכל לזה בעיניים, ואני אומר, אני הרגתי מישהו, אני רואה את הפנים שלו, הן רודפות אותי. כל הדוגמאות האלה שאת נותנת זה דברים שאת מכירה אותם מהעבודה שלך. כן. כן, זה דוגמאות גנריות, אבל שמופיעות בלי סוף, ואנחנו שומעים אותם, וגם להצליח במשימה ולהרוג מחבל, עדיין יכול לפצוע אותי במובן של אני רואה את פניו של האדם שהרגתי. זה לא איזשהו מעשה שהוא חלק מהטבע היומיומי של האדם. אני נדרש אליו, אני גם מעשה אותו שוב אפילו, אם אנחנו רוצים לדבר על קבלה לעתיד, זה עדיין לא אומר שזה לא פוצע אותי. ולפעמים חלק מהריפוי באזור הזה יהיה להגיד, במלחמה אני כמו במלחמה. אבל בעבודה שלי, במשפחה שלי, אני רוצה לעשות מעשים שהם מבחינתי סוג של כפרה, של הושטת יד, של יצירת חיים, אפילו בדוגמה המרגשת הזאת שדיברת מאזור אחר לגמרי, על זה שנולד לי ילד ומה אני נותן לו, זה כבר סוג של ריפוי. אז להיות מושקע באהבה לבני אדם, זה בסופו של דבר המקום שרוב הטיפולים הפסיכולוגיים מגיעים אליו, וזה המקום של הריפוי. אם הבאנו בן אדם לחזור למקום שבו הוא אוהב בני אדם באופן כללי, ואוהב אנשים ספציפיים, ומושקע בהם, אז הוא יאהב גם את עצמו,
ומשם תוכל להיות החלמה גם בלי טיפול פסיכולוגי. להביא למקום הזה זה האתגר. את יודעת, את דיברת על הקושי של מטפלים בישראל, להיות במקום הזה, שהוא מקום נורא נורא קשה, ודורש ממטפלים להיכנס לתוך הרבה מאוד טראומות של מטופלים. אני רוצה לשאול אותך, כאילו, ברמה האישית, כמי שעוסקת כל כך הרבה שנים בטראומה ובפוסט-טראומה, ואת אומרת, היית באוקראינה, וה7 באוקטובר, גם לך היה איזשהו משבר אמונה, גם את מצאת את עצמך באיזשהו שבר אל מול משהו מהאמונות שהיו לך? תראי, עברתי ימים מאוד מאוד קשים, בהכרה, באכזריות, שגילו כלפינו לאו דווקא אלה שמזוהים עם הנוח'בה, אלא אחרים. זה ערער איזושהי תפיסת עולם שהחזקתי קודם. שמה? שרוב האנשים, גם בצד השני של הגדר, של המכשול, של מה שלא יהיה, רוצים בטובת עצמם ובטובתנו, גם אם לא רוצים בטובתנו, הם לא מחפשים להזיק ולמחוק. התמונות שראינו, הסדיזם והטרור, אפילו הפסיכולוגי, ברור שהם יראו בי משהו. כאילו היה משהו הולם בלהכיר בכאלה מופעים. אני התערערתי לרגע, שאלתי את עצמי, מה קורה לעולם? מה הולך פה? כאילו זה העולם שאני רוצה לגדל בו ילדים, זה העולם שאני רוצה לחיות בו, זאת תחושה באמת של התערערות. למזלי, אני במקצוע נכון. זאת אומרת, במקרה הזה, הסנדלר לא הלך יחף. לא, דווקא לא מזה. היכולת לצאת ולעשות משהו עם הכישורים שלי ועם הניסיון שלי, הצילו את הנפש שלי. פשוט, ועדיין מצילים. אני שואלת את עצמי לפעמים, מאיפה יש לי כוח לעבוד 16 שעות ביום כבר 1.5 שנה? והתשובה היא בגוף השאלה, העבודה עצמה נותנת לי כוח. היא לא כפייתית, היא לא על חשבון עצמי, היא לא כדי להזיק לעצמי או לענות את עצמי. היא המרפא. זאת אומרת, זה האזור הזה שבו, כשאתה מרגיש שאתה יכול להושיט יד ולנהוג באופן חיובי ואמפתי וטוב, זה משנה משהו במערך של כל האכזריות שהייתה לי מול העיניים ברגע הראשון. כאילו, אני עסוקה באזור, בכלל, בכל מיני מערכים הומניטריים והתנדבותיים בזמן מלחמה. את כאילו נוסעת למלחמה מאוד קשה, אבל את פוגשת רק אנשים טובים. יש שם איזה משהו כזה באזור הזה שמאוד הולך לכיוונים האלה. הרי את פוגשת את כל מי שבא מכל מיני ארגונים, להושיט יד, לחלק, פליטים. זה מה שאת פוגשת, ואת באזור זוועה. אז יש משהו במרכיב הזה שכשאני מצליחה לעשות משהו עבור האחר, זה מרפא אותי. אני לא שם רק כי זה מרפא אותי, אבל הרבה כן בגלל זה. זאת אומרת, זו פעולה שהיא דו-כיוונית ואי אפשר להפריד. ואני אגיד לך שבשבע פלוס מעגלים של תקווה, בגלל מה שאת אומרת על הפסיכולוגים, אחד הדברים הכי חשובים לנו זה שזה יהיה בית למטפלים בישראל. כי בערך בתחילת אוקטובר 23 הבנו שתהליך ההחלמה פה ייקח איזה עשור, ואם אנחנו רוצים שלא יהיה דור שני ל7 באוקטובר, אז יש לנו הרבה עבודה, בהרבה מעגלים, והמטפלים המסורים שיאלצו להידרש לדבר הזה, צריכים מישהו שיחזיק גם אותם. אז מעבר לזה שאנחנו נותנים למטפלים קבוצות, הדרכה והכשרה כדי איך לטפל בפציעה מוסרית, ההחזקה הנפשית, קבוצות תמיכה למטפלים, היא קריטית. זה נשמע אולי מוזר לאנשים מבחוץ, אבל גם המטפלים זקוקים לקהילה, לכפר, שיחזיק אותם כשהם מחזיקים מישהו אחר. המעגלים של ההחזקה לא יכולים לייצר באף אחד. אנחנו זקוקים להם. אז תשעת, אם אני אנסה לסכם את השיחה שלנו, ואולי במידה רבה את כל הפרויקט הזה, אז אני אגיד, כן, קשה, ולעיתים אף מסוכן להאמין. נכון? קשה לי להגיד את הדבר הזה שאת אומרת. את שואלת, האם מסוכן להאמין? זה כמו לשאול אם מסוכן לחיות. אנחנו לא רוצים לחיות חיים שאין לנו מה לאבד בהם. אמונה זה אחד הדברים המרכזיים שקשה לאנשים לאבד, כי זה אחד הדברים שנותנים משמעות וערך, וגם שלווה לחיים שלנו.
אז ברור שאם אנחנו לא מחוברים לאזור הזה, אנחנו פחות נאבד דברים. אבל אז נשאלת השאלה, מה הטעם והמשמעות והעומק של החיים שלנו במילא? אז בוודאי שכדאי להאמין, איש איש באמונתו יחיה. לחיות חיים משמעותיים זה לחיות חיים של אמונה במשהו שאני פועל כדי לממש אותו. ואם אני מאבד אותו, אני מוצא את הכוחות ואת האנשים שיעזרו לי לחזור להשקיע מחדש באותו דבר, במשהו דומה, בזירה אחרת. זה מה שנותן לנו משמעות, אז בוודאי שלא מסוכן להאמין. מסוכן להאמין כמו שמסוכן לחיות ומסוכן לאהוב. אני מרגישה שדווקא לשים את זה על השולחן, ולהגיד, יש לי קושי, יש לי משבר, אני לפעמים, אני נחלשתי, האמונה שלי לא התחזקה, היא נחלשה. דווקא הדבר הזה הוא חובה, אם אנחנו רוצים להתקדם מפה לאנשהו. את אומרת משהו סופר עמוק שאני מזדהה איתו, גם ברמה הטיפולית וגם ברמה של הטיפול החברתי שלנו, של איך נחלים כחברה. בסדר? כי את אומרת זאת חובה, חובה שלנו לעצמנו וחובה שלנו לאחרים. לאפשר להם לדבר גם את השברים שהמלחמה מחוללת בהם, בלי שהם יהיו אשמים בבוגדנות, בהחלשת הרוח. להפך, הקבלה והמוכנות להקשיב הם הבסיס לכל ריפוי, והם גם הבסיס לריפוי שלנו. ובסוף אנחנו גם כחברה נצטרך ללמוד להקשיב לכל הצדדים שפגועים מאיתנו בהווה, בעבר, וליצור איזשהו משהו משותף, לא תהיה ברירה. אבל את אומרת, יש לי חובה אזרחית, חובה סולידרית, לתת מקום לשברים של אנשים אחרים, ואני לוקחת בשתי ידיים את ההצעה הזאת, כי אם רוב האנשים יעשו את מה שאת אומרת, החברה תהיה הרבה פחות פצועה. בדידות וניכור הם הצלחת פטרי של כל המצוקות הנפשיות, גם הגופניות כנראה. וכשאנחנו מוכנים שמישהו לא יהיה בודד, גם אם הוא מספר לנו על שבר שלא קל לנו לשמוע, אנחנו כבר מציעים לו חלק מאוד מאוד גדול מההחלמה והריפוי. אז אולי גם כקולקטיב, היכולת שלנו כחברה, לשים על השולחן את השברים שלנו כחברה, אולי השלב הראשון בדרך לבנייה מחודשת שלנו כחברה גם. לי אין ספק בזה בכלל. אפילו הייתי אומרת שמרגישים את זה מתחיל לקרות. תודה רבה, מיכל תודה ליבון, לך. שהגעת אלינו וחלקת איתנו גם מניסיונך וגם מחוכמתך, וגם, את יודעת, נותנת איזו תקווה שמהשבר הזה אפשר לצמוח. תודה רבה. תודה רבה אפרת. ותודה רבה גם לאלון יששכר על הבימוי ועריכת התוכן, לשלומית גולדין הלוי על התחקיר, לניר לייסט על ההקלטה ועריכת הוידאו, לסניר קציר על הצילום, למיכל עטיאס המפיקה שלנו, לאייל לויט מנהל הפרויקט ולדוקטור דוד רוזנסון מנכ"ל בית אביחי. אתם מוזמנים ומוזמנות להיכנס לאתר בית אביחי ולצפות בפרקים ובתוכניות נוספות של בית אביחי.